אנחנו טסים לומר ערב טוב לגל גלילי, שאוטוטו מתחיל את משחק גביע המדינה שלו מול קופקוף תל אביב. אהלן גל. אהלן, אהלן. מה, הכל מוכן? הקבוצה מוכנה? על המגרש סיימה חימום? מתכוננים. כרגע אנחנו עוד לא על המגרש, אבל בדרך. תשמע, אמר מאיר כץ, דיברתי איתו ממש עכשיו, שמבחינתו רעיון אחד להצלת ענף הכדורעף ולהרחבת הפירמידה, בסיס הפירמידה כמובן, אנחנו מדברים על שחקנים צעירים, זה לנסות ולהקים פנימיות מחוננים גם בדרום, גם בצפון, ולנצל הרבה מאוד ילדים שאין להם את האכסניה בסביבה שלהם. דיברנו אני ואתה בכמה הזדמנויות, לך יש פתרון למצוקה הזאת שהכדורעף הישראלי נמצא בה מבחינת שחקנים צעירים, וגם שחקניות צעירות צריך לומר. הרעיון הזה של פנימיות, לפתוח עוד פנימיות ברחובי הארץ, באופן עקרוני זה רעיון יפה וטוב. צריך לזכור שהפנימיה שהיום פועלת בווינגט, האקדמיה, היא קמה בגלל מצוקה שבאה מהשטח. זה לא שהיה איזשהו מצב טוב מאוד בשטח ואז קמה הפנימיה, אלא באמת מתוך מקום ש... כבר אז התחילו לראות שחסרים שחקנים ושחקניות, או פוטנציאל לשחקנים ושחקניות לרמה גבוהה. יש פה, אני חושב באמת פתיחה של מרכזים יכולה לקדם. הבעיה שאנחנו צריכים למצוא דרך להחזיר את הילדים ואת הילדות ולחבר אותם בגיל צעיר לענף, מה שפעם היה קורה דרך הקיבוצים או דרך אגודות שהיו חזקות אפילו כאן בקריית אתא. איך עושים, איך אפשר לעשות את זה? זה, אני יודע, מה שמנסים לעשות כאן בקריית אתא זה קודם כל להחזיר את הפעילות לגילאים צעירים. אני חושב, וכבר אני אומר הרבה, בכל הזדמנות והרבה שנים, שאצל נשים זה קריטי וחיוני וחובה להתחיל בגיל מאוד צעיר את הפעילות. אני מדבר על כיתות, על בתי ספר יסודיים, שכרגע הפעילות שם היא מאוד, יש איזושהי התקדמות בשנים השנתיים האחרונות, אבל זה עדיין מאוד דליל ולא מספיק. הפעילות הרחבה צריכה להיות דעתי בגילים האלה של בנות 8, 9, 10. גם בנים, פה למשל בקריית אתא מחזירים אנשי מקצוע שעבדו, שזה גם נקודה חשובה מאוד לטפח, ואולי אפילו להחזיר אנשי מקצוע שבעבר עבדו ויצאו למקומות אחרים. לחבר אותם חזרה למערכות. למשל אבי אולצמן, אם אתה מכיר את השם. לא. שהיה פה מאמן של קריית אתא הגדולה בשנות ה-70, תחילת שנות ה-80, שהיום הוא חזר פה, הוא מאמן במרכז מצוינות של ילדים בכיתות, אם אני לא טועה, ו' זין או משהו כזה. שאתה אומר מרכז מצוינות? יש לו נכד שבגיל הזה והוא חזר, והוא היה אחד המאמנים הטובים שלנו בזמנו. סיפור נפלא. לא שמעתי? אני אומר שזה סיפור נפלא. כן, אני אומר בעיקרון, שמעתי את סוף השיחה שלך עם מאיר, צריך למצוא מקומות שבאמת רוצים ומוכנים, אתה יודע, לבוא ולהגיד, לפתוח פנימיות, אבל מי יפתח? אני לא חושב שאיגוד הכדורעף יכול, אין לו את המשאבים להתפזר ולעשות, אני חושב, הוא יכול לתמוך, אבל צריכים למצוא מקומות, והרעיון שבזמנו עלה, קלאב 10, או רעיונות מסוג כזה או אחר, שלחזק מקומות שבאמת יש את המוטיבציה ויש את האנשים שמוכנים להתגייס, וברמה ארצית לתמוך בהם. רק ככה, וזה חייב לבוא מהשטח עוד פעם, המוטיבציה וההתלהבות והאנשים שרוצים באמת להרים את העסק, ואם נמצא כמה מרכזים כאלה, לא צריך הרבה, צריך לדעתי 5, 6, 7 מרכזים כאלה, והעסק יתרומם. יפה, לא נעכב אותך יותר, גל, תודה על הרעיונות. אני מקווה תמיד שאתה יודע, יש מי ששומע אותנו באיגוד הכדורעף, ואחד מהאנשים ששומעים אותנו ירים את הכפפה, ואולי יום אחד מהשיחות האלה ומהרעיונות הללו, באמת יצמחו כאן מרכזי מצוינות ארציים. אני יכול להגיד לך שמכיוון איגוד הכדורעף, ואני כמה שנים נמצא שם בצורה כזאת אחרת בפנים, יש את המוכנות ויש את הרצון, כולל מגופים כמו מנהל הספורט, וגם תקציבים יש כבר, אנחנו צריכים למצוא את הדרך באמת לנתב את הכל ביחד עם ההתעוררות בשטח, ומישהו שיוביל את זה, את המהלך הזה, ויסתכל קדימה.